מסביר לאט לאט. 1, רגל ימין, קטע לימין ב1, רגל ימין הולכת הצידה, מייצרת סוג של פיסוק, ורגל שמאל מייצרת את הזווית של 45 מעלות. יש להקפיד שיווצר סוג של פיסוק ביניהם. הגן פונה קדימה, לעבר התנועה. 2 זה פשוט צעד קדימה. יש להקפיד שהרגל שמאל שנעה פה, נע במאונח למיקום שלה. זאת אומרת שהפיסוק נשמר. 3 זה סיבוב 180 מעלות אחורה דרך רגל שמאל. רגל שמאל מייצרת קשתיות לאחור, נוחתת בפיסוק מרגל ימין וסיבוב. שוב מקפידים על היווצרות של פיסוק והיווצרות של צעד. יש מרחק בין רגל ימין לרגל שמאל. 4 זה פשוט תנועה קדימה, בדיוק כמו 2. 5 זה סיבוב, זה 3/4 סיבוב, 270 מעלות. רגל ימין מייצרת תנועת ציר, רגל שמאל בקשתיות חוצה את רגל ימין ושוב יוצרת מרחק ופיסוק וסיבוב. 6 צעד קדימה, 7 שוב 180 מעלות, הפעם עם רגל ימין. 1 בקשתיות, שוב אני אייצר את התנועה. 1, 2, 8 צעד קדימה שוב. 9 זה סגירה. סגירה, מה שאני עושה, הרגל הקדמית שלי, שכרגע זאת רגל שמאל, מתרוממת מעט באוויר והעקב ננעץ לתוך האדמה. וכמו סביבון, מסתובבים על העקב וסוגרים, כשאנחנו מסיימים עם הפנים לחזית, לאיפה שהתחלנו. ואם אני רוצה לדעת אם עשיתי במדויק, סיימתי צעד אחורה וצעד שמאלה מהמקום שהתחלתי בו. זאת אומרת, התחלתי פה וסיימתי 1 שמאלה, 1 אחורה.